ירקות עלים. נשוחח על ירקות עלים שמהווים הנושא הבעייתי ביותר בבדיקת המזון. בספר חוכמת אדם מלפני כ-250 שנה הוא מציין רשימה ארוכה של מאכלים ומבאר אם זה נגוע לא נגוע ועושה השוואה בין מדינות. הוא כותב לדוגמה, הדובדבנים במדינה הזאת נגועים, במדינה הזאת נקיים, השזיפים במדינה הזאת נגועים, במדינה הזאת נקיים, והוא מסיים, הירקות בכל הארצות מוחזקים בתולעים. זכינו ברוך השם להיות בכל חמשת היבשות בעולם, בדקנו שם מאכלים, ואנחנו יכולים לציין שגם בימינו המצב הוא כך, שהירקות מוחזקים בתולעים. לכן נעבור על הירקות השונים ונשתדל לתת פתרונות. אין פתרונות למקומות שאפשר להשיג היום ירקות נקיים ללא תולעים, ואין מקומות שאי אפשר להשיג ירקות נקיים. החסה זהו הירק העיקרי. חסה זהו ירק מורכב מהרבה עלים, יש מקום להיכנס שם, לאכול, לישון, אפשר להקים שם משפחה יפה, לכן חסה יכולה להיות מאוד נגוע. כאן אנחנו רואים בעלי של החסה, הרבה חרקים, אפשר לומר שאין חסה לגמרי נקייה. עיקר הבעיה בחסה זה הזבובון הירוק, באנגלית הוא נקרא green fly, זבוב ירוק, בעברית קוראים לו משמע כנימת עלה, ראינו אותו כבר, יש לו שש רגליים, תופס חזק, מחדיר חרטום לתוכו ויעלה, וקשה לנקות אותו. הצבע שלו זהה לצבע של החסה, ולכן יש קושי בבדיקה. לעומת זאת, כאשר אנחנו מסתכלים על העלה מול האור, העלה מקבל שקיפות, אבל החרקים יש אור חיצוני שלא נהיה שקוף, ויכולים לראות אותו יותר ברור. אבל הם מתחילים בגודל שליש מילימטר, וקשה להבחין. לכן תמיד שמענו סיפורים על אנשים שבערב פסח ישבו שלוש שעות ובדקו את החסה, בא מישהו אחריהם ומצא עוד. לכן אנחנו נשתדל יותר לתת שיטות ניקוי מאשר שיטות בדיקה, כי בדיקה קשה. כאן אנחנו רואים אחרי כזה על השדרה של העלה, והיא משתלבת יפה וקשה להבחין. כאשר הם מתים, הם מתייבשים ונראים כמו לכלוך לבן אפור קטן. נראה את זה בהגדלה, אנחנו כבר רואים רגליים, אבל בגודל הטבעי קשה להבחין. למרות שהוא נראה בגודל הנראה לעיניים. כאן הוצאנו אותו מעלה, הנחנו אותו פה על נייר בצבע תכלת, רואים יותר ברור. עוד חרק שמצוי בחסה, זהו הטריפס. טריפס כבר הזכן אותו, חרק קטן, אורך מילימטר, צבע שחור או לבן, תופס חזק בעלה וקשה להוריד אותו. הוא מאוד צנוע, נחבא אל הכלים, לכן הוא נכנס גם לעלים הפנימיים. ישנה טעות נפוצה שהרבה אנשים חושבים שהעלים הפנימיים הם נקיים. החסה גדלה פתוחה, אין שום בעיה להיכנס פנימה. לכן העלים הפנימיים נראים יותר נקיים, יותר יפים, אבל גם בהם מצויים חרקים. בעבר, כאשר לא היה ירקות ללא תולעים, המלצנו בערב פסח, אדם רוצה עבודה קלה, יכול להשתמש רק בשדרה של העלה, להוריד את כל הירוק, להשתמש בשדרה, שפשוף עם ספוג רח, מברשת מוריד חרקים שמצויים שם. כאן אנחנו רואים על השדרה, חרק קטן, שפשוף קל יכול להוריד אותו. טוב לחצות את השדרות, לפעמים יש סדק וחרק חודר פנימה.
עוד ניגיות שקיימת בחסה זה רימות של זבוב המנהרות. כבר תיארנו את הזבובים, איך הם מטילים את הביצים בתוך אובי יעלה, והתולעת עושה כאילו מחילות שהרבה פעמים מגבילות לאורק של העלה. לפעמים השבילים דקיקים, כמו שאנחנו רואים כאן, ולאט לאט מתרחבים. עקריות, אלו חרקים קטנטנים, שראינו על התות שדה, מצויים בכל ירקות העלים, כולל חסה. קנימת השטבק, זבובון לבן קטן, מטיל ביצים על העלים, מהביצים מתפתחים גלמים שהם דבוקים לעלה, בסוף הם עוזבים את הנרתיק הזה שהוא דבוק ללה ונשאר פה נרתיק ריק. אבל זה שוב קשה להוריד, כי עם שטיפה רגילה הם לא ירדו. לפעמים יכול להיות תולעת גדולה בחסה, וזה כבר ניכר היטב. אבל בשביל זה צריכים לבדוק. השיטה הקלאסית לבדוק את החסה כבר כתובה בספר פרי חדש לפני 350 שנה. לבדוק את החסה מול האור. כפי שאמרנו, החסה מקבלת שקיפות, ואני יכול לראות אם יש איזה גוף זר עליו. לוקחים כיסא נוח, נורה, מניחים את העלה בין עיני הבודק לנורה, העלה מקבל שקיפות, ואז אני יכול להבחין בגוף זר על העלה. אני מסיר את חתיכת העלה עם אותו גוף זר. שיטה יותר חדישה, יש לנו שולחן אור, אפשר לקחת נורת תקרה שבה עם מכסה לבן, לחבר לזה חוט ותקה, וזה משמש כשולחן אור נוח, האור כאן לא מסנבר ויותר קל לבדוק. כאן אנחנו רואים שולחן אור במעבדה, שמגדלים ירקות ללא תולעים, שולחן אור גדול, מיקרוסקופ להבחין בדברים קטנים, אבל זה לא לשימוש ביתי. היות הבדיקה כנגד האור קשה, צריך ניסיון, זה מעייף, אז במקומות שאפשר להשיג ירקות נקיים, מה שנקרא ירקות ללא תולעים, עדיף להשתמש בהם. לאחר מכן נבהר איך מגדלים את הירקות האלו. במקומות שאי אפשר להשיג ירקות מגידול מיוחד, כגון הרבה ארצות וחוץ ארץ, אז אנחנו ניתן הדרכה איך לנקות את החסה באופן שנוכל לבדוק אותה יותר בקלות. חסה, אפשר לומר, אין חסה ללא כמה חרקים. אנחנו הולכים חסה עם עלים מה שיותר ישרים, שיותר קל לנקות, כי חסה כזאת מפותלת, מאוד קשה לבדוק. אנחנו מפרידים את העלים, מאשרים אותם במים וקצת סבון נוזלי, כמו שדיברנו, קצת דטרגנט, עדיף בלי בוסם, אותו ריכוז כמו שטיפת כלים, מאשרים את זה כשלוש דקות. לאחר מכן אני לוקח ספוג, ספוג רך, מדביל אותו במי סבון, ואני משפשף כל עלה משני הצדדים, להקפיד להגיע לכל כפל, כל פינה משני הצדדים של עלי כל הכפלים, בזה אני מוריד את כל הנגיעות החיצונית. בתנאי שאנחנו עושים את זה יסודי, יוד לספוג רח הוא לא מקלקל את העלי, לאחר מכן שוטפים היטב את העלי משני הצדדים, ואז נותר לי רק לבדוק אם נותרו פה המנהרות של זבוב המנהרות. רואים אותם, צריך קצת ניסיון, כי הרבה פעמים יותר דקיקים ומקבילים לאורק. חסה אייסברג זו חסה עגולה, היא גדלה יותר סגורה, אז באופן יחסי היא יותר נקייה, גם נדיר שיהיה פה רימות של זבוב המנהרות, אבל מצד שני יש פה חיסרון שאני לא יכול לשפשף עם הספוג. לכן חסה אייסברג, מה שנקרא חסה אמריקאית, אנחנו מפרידים את העלים, משרים מי סבון, שוטפים היטב, ואחר כך צריכים לבדוק היטב מול האור, בכל הכפלים משני הצדדים, פה לא רק רימות של זבוב מנהרות, אלא כל מיני סוגי חרקים. לכן מצד אחד היא פחות נגועה, אבל מצד שני הבדיקה צריכה להיות יותר יסודית.
אם כן, אם נסכם, חסה, מה שנקרא רומיין, החסה הערבית ארוכה, להפריד את העלים, לשלוט מסבון, לשפשף עם ספוג משני צדדים, להקפיד להגיע לכל כפל, כל פינה, לשטוף היטב, ואז לבדוק מול האור אם יש מנהרות. העיצות האלו שנתנו זה רק עבור חסות שעלים ישרים. היום מצויים בשווקים סוגים רבים של חסות עם עלים מפותלים, קשה מאוד לבדוק אותם, קשה מאוד לנקות אותם, לכן מומלץ להשתמש רק בשתי החסות האלו בלבד, ולשטוף ולבדוק כפי שמענו. ירקות ללא תולעים, או היום למעשה שינו את השם לירקות בחזקת נקיים, כי היו הרבה אנשים שהבינו שהחסות האלו 100% נקיות, והדבר עוד לא מדויק. נראה איך מגדלים את הירקות האלו ואיך עלינו לטפל בהם. את הירקות האלו מגדלים בתוך חממות שסגורות עם רשת ופלסטיק למנוע חדירה של חרקים. מכניסים את הרשת עמוק לאדמה, סוגרים היטב בכל המקומות. הרשת היא לא אטומה לגמרי. אי אפשר לעשות רשת כמו נפה של קמח, כי אז לא ייכנס אוויר לצמחים. לכן משתמשים מה שנקרא רשת 50 מש, שרוב רובם של החרקים לא יכולים לחדור, אבל טריפס צעיר או עקרית קטנה עלולים לחדור. עושים דלתות כפולות, או דלת, או לכניסה ועוד דלת. למה? אדם נכנס, פותח דלת, יחד איתו יכולים להיכנס חרקים פנימה. מספיק שחרק אחד נכנס פנימה, יש לו שם מרחב מחייה עצום, חום, לחות, ירק, יכול להתרבות. לכן פותחים דלת אחת, הדלת השנייה סגורה. זה עוד לא מבטיח 100%, כי יכול להיות של הנעל שלו יש חרק אחד, ייכנס בפנים, הם יכולים להתרבות. אידיאל היה כל פעם שנכנסים לחממה להחליף את כל הבגדים, אבל זה אפשר לעשות במפעל שנכנסים פעם ליום, אבל חממה שכל כמה דקות עוברים מחממה לחממה כמעט בלתי אפשרי לעשות את זה. לכן דלת אחת פתוחה, הדלת השנייה סגורה, להגן על הירקות. אבל עם כל זה צריכים כל הזמן לבדוק מצב הירק. לצורך זה ישנם משגיחים מומחים שמסתובבים בשטח ובודקים הירק האם הוא נשאר נקי או נהיה נגוע. מתחילים לבדוק כבר את השתילים הצעירים שמגיעים מהמשתלה, האם הם נקיים. משגיח בא לחממה, בודק שחממה סגורה היטב, אין קרעים, אין פרצות, נותן אישור לשתול, שותלים את השתילים, לאט לאט זה גדל, נהיה יותר גדול, יותר גדול, פה ממשיך לגדול, עד שהירק נהיה מוכן לאכילה. משגיח טוב בא לבקר את החס המשך הגידול שלה מספר פעמים. יש תקלה בתחילת הגידול, לפעמים אפשר לטפל ולהציל. אם זה כבר בסוף הגידול, על פי רוב אין מה לעשות, והחסה הולכת לאיבוד. עוד אמצעי שמשתמשים, מדבקה שתלויה באוויר עם דבק מיוחד, חרקים שמתופפים נצמדים לזה. זה לא מונע, אבל זה נותן תמונת מצב. משגיח שבא לבדוק, מסתכל אילו חרקים הצליחו לחדור לחממה. השגחה נחשבת השגחה קשה. צריכים להסתובב בחממה שבקיץ הטמפרטורה מגיעה ל-50 מעלות, להתכופף על הקרקע, ובודקים, לוקחים חסה אחת כאן, עושים ככה זיגזג, לוקחים מדגמים ובודקים, לוקחים מדגמים למעבדה, ובודקים במעבדה על שולחן אור, בבדיקה יותר יסודית, שולחים חלק למעבדה בירושלים, משווים את התוצאות, ועם הירק נקי, מתירים את השיווק. אישור לשווק את הירק תקף ליומיים בקיץ ושלושה ימים בחורף.
אם עברו שלושה ימים או יומיים בקיץ ולא כתפו את הירק, צריכים עוד פעם לבדוק את החלקה שהיא נקי נשארה, לבדוק עוד פעם את החלקה שהיא נשארה נקייה, כי בין יום התמונה יכולה להשתנות. מביאים את הירק למחסן שסגור היטב עם רשתות, אורזים את הירקות בתוך שקיות, מלחימים את השקיות, וגם מהאריזות המוכנות לוקחים עוד פעם מדגם, אולי פינה מסוימת לא הייתה נקייה. ועם כל זה אנחנו כותבים על כל אריזה חובה לשטוף היטב. למה? משגיח נכנס לחממה, מוצא חרק אחד שקשה להוריד אותו, הזבובון הירוק, רימת זוב המנהרות, מוצא אחד, יכול לקרות מקרה. בודק עוד הרבה, מוצא שניים, זה פוסל את החממה. נשאר אחד, אז זה היה מקרה, אפשר לאשר. בממוצע כ-20% מהגידולים נפסלים. אם המשגיח מוצא מעט חרקים שיורדים בשטיפה, כגון זבובי קבול, אלו זבובים קטנים שמתרבים ברטיבות שנוצרת על הקרקע, אם יש מעט זבובים, מתירים את השיווק. למה? אחרת לא יהיה מה לשווק, כי כמעט בלתי נמנע שלא יהיה שום זבובון. ואז אנשים יקנו ירק רגיל בשוק שהוא מאוד נגוע ומאוד קשה לנקות אותו. לכן גם בירק מגידול מיוחד יכול להיות פה ושם כמה זבובונים. לכן גם ירק מגידול מיוחד חייבים שטיפה. אנחנו מפרידים את העלים, מאשרים את זה במים וקצת חומר ניקוי, כמה טיפות סבון נוזלי, מאשרים את זה כ-3 דקות, לאחר מכן שוטפים היטב כל עלה תחת זרם מים חזק משני הצדדים, והעלה מוכן לאכילה, ככה שוטפים את כל העלים. צריך בעיקר להקפיד על זה במטבחים מוסדיים שיש נטייה לעשות שטיפה מהירה ולא לשטוף יסודי את הירק. לכן גם בתי מלון, מוסדות וכדומה, צריכים להפריד את העלים, לשוט מי סבון ולשטוף היטב משני הצדדים. כאמור, אם יש אפשרות להשיג ירק מגידול מיוחד, אז יש עדיפות להשתמש בגידול מיוחד ולשטוף אותו. ברוך השם, זכינו שהיום בכמה ארצות כבר מגדלים. כאן אנחנו רואים חסה שמגדלים בברזיל עם פיקוח. יש שם גם במקסיקו, בארצות הברית, אז ודאי עדיף הירקות האלו. לאחרונה יצא שמועה כאילו הירקות האלו מרססים אותם בכמויות גדולות של חומרי הדברה. צריך לדעת א', בימינו אין גידולים ללא חומרי הדברה. אחרת לא יהיה מה לשווק. החרקים יתרבו בעולם, כבר שוחחנו על זה, ואם לא מרססים, כמעט ואין מה לשווק. אבל ירק מגידול מיוחד, הוא גדל בתוך חממה, שגם היא מגינה מפני חרקים. מה שאם כן ירק שגדל בשדה פתוח, הוא כולו פתוח ובאים מלא חרקים. חקלאים מספרים לנו שאם אני לא מרסס בכמויות גדולות, אין לי מה לשווק, הירק היא כולו אכול. זה לא רק חרקים קטנים, גם גדולים, אוכלים וחרסמים. ירק מגידול מיוחד מגיע בתוך אריזה סגורה עם שם וכתובת. יש למי לפנות. חברות הגדולות הרציניות, הם נמצאים במעקב של מעבדה מיוחדת שבודקת את הכמות של הריסוסים שהיא מותרת. סופרמרקטים גדולים עושים בדיקה משלהם על הירקות שמכניסים לחנות, כך שהדברים הם לא מדויקים. אדם רוצה מאכל לגמרי ללא ריסוס, אז גם כן שיגור במערה, לא ייסע באוטובוסים, לא ידבר בפלאפון. אבל אנחנו בעידן
שמשתמשים בכל המוצרים האלו, אז גם בחסות גידול מיוחד מרססים, אבל בכמויות מוגבלות, מה שאין כן ירק מגידול רגיל שאין עליו שום פיקוח, ויכולים לרסס עם חומרים אסורים וגם כמויות גדולות. איך מגדלים ירקות ללא תולעים בשנת שמיטה? ישנם שני אופנים. אפשר לעשות גידול נוכרי, כבר עשו בעבר שהקימו חממות אצל ערבים או גויים, ומפקחים יהודים הלכו לשם לבדוק. זה דבר לא פשוט, אפילו יש שנה אחת שגידלו בירדן, לקחו שטח בירדן ומשגיח לנשמה כל השבוע, בבית רק בשבתות. שוב, זו השגחה קשה. יש פוסקים המתירים גם כן לגדל אצל יהודי, אם יש לנו שני חסרונות. בתלמוד ירושלמי אומר שאם ישנם שני חסרונות באופן הגידול, אפשר להקל. מה הכוונה? אם אדם מגדל בתוך בית, בית זה לא מקום לגדל. אדם רוצה לגדל פירות ירקות, מגדל את זה בשדה. בית זה לא מקום לגדל. הנה, שמעתי פעם מרב יצחק זילברשטיין, שליטה, סיפר שבאו אליו שני יהודים לדין תורה. מה יש? הנה, יהודי אחד יושב בבית, לומד, לפתע מטפטף מים מהתקרה, מסתכל למעלה, כנראה אצל השכן, חל איזה פיצוץ בצנרת, מטפטף מים, עולה לשכן, בסדר, בסדר, אני יודע, טוב, אני אטפל. שבוע לאחר מכן, שוב הסיפור חוזר על עצמו. עוד פעם עולה לשכן, כן, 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 אני אטפל. שבוע שלישי, כבר חזקה, עולה לשכן, מה זה? לא יכול להגיד. מה פשוט לא יכול להגיד? אתה מזיק לי. סוד. סוד, בוא לרב, קורא אותו לרב, רב שואל אותו, מה זה? סוד, מה זה סוד? אתה מזיק לשכן שלך, אתה חייב להגיד. הוא מגלה את הסוד שלו הגדול, יהודי שבא מחוץ ארץ, מאוד אוהב פירות שנשתפחה בהם ארץ ישראל, קנה לעצמו שתי דירות. בדירה אחת הוא גר, בדירה השנייה הוא פיזר אדמה על הבלטות, ומגדל שם כל מיני גידולים, משקה אותם כדת וכדין, והשכן מקבל את עודף המים. הרב אמר לו, אתה רוצה לגדל פירות שנשתפחה בהם ארץ ישראל, תקנה לך חלקת אדמה, שם תגדל. בית זה לא מקום לגדל. אם כן, אנחנו רואים שאדם לא מגדל בתוך בית, זה לא דרך גידול. אם אדם מגדל בתוך בית, זה שלא כדרך. עכשיו, יש שאלה, האם חממה יכולה להיחשב בית או לא? יש פוסקים האומרים שהיום זה לא יוצא דופן לגדל בחממות. יש עשרות אלפי דונמים של גידולים בתוך חממות, אז זה דרך גידול. אי אפשר לקרוא לזה בית. אחרים אומרים שסוף סוף בחממה שוררת טמפרטורה גבוהה, זה לא דרך לגדל. אז אם אני מגדל בתוך חממה, לפי הפוסקים האלו, זה נחשב כמו לגדל בתוך בית. אז זה חיסרון אחד, לגדל בתוך בית. חיסרון שני, אם אני מגדל בתוך עציץ, הדרך לגדל בעציץ עם נקב למטה. אם אין נקב, דרך כלל הגידול נרכב. אז אם אני מגדל בעציץ שאינו נקוב, זה גם כן לא דרך לגדל. אז לכן יש פוסקים שמתירים שאם אני מגדל בשנת שמיטה, בתוך חממה זה נחשב כמו בית, בעציץ שאינו נקוב בלי נקב, זה גם חיסרון שני, אפשר להקל לגדל. לכן בונים פה חממה ושמים על האדמה, שמים פה סקים כאלו, אלו הציצים, מתחת לזה ליתר ביטחון, שמה יתווה שם הנקב, שמים שתי שכבות של פלסטיק, פותחים את הסקים האלו מלמעלה, שוטלים בהם את השתילים, וככה החסה גדלה. שוב, זה שני חסרונות, הציץ שלא נקוב ובתוך בית. באופן כזה מגדלים בשנת שמיטה, שוב, לא כל הפוסקים מתירים את זה, אבל רבים מתירים. פה אנחנו רואים עוד שיטה, מגדלים את זה בעציצים כאלו, עשויים קלקר, זה חומר מיוחד, נקרא פרלייט, בתוכו מגדלים,
והכל סגור עם ניילון, באופן כזה מגדלים בשנת שמיטה. כאמור, גם בירקות האלו הם גדלים בתוך חממות וחייבים לשטוף אותם היטב, כמו שאמרנו מקודם. עוד מוצר שיש בימינו אלו ירקות שכבר מגיעים שטופים. הירקות האלו מגדלים אותם, חלקם בחממות, חלקם בחוץ, אבל תחת ביקורת. ואם הירק נקי או שיש רק חרקים שורדים בשטיפה, מאשרים את השיווק. הירק נחתך לחתיכות, נכנס למכונת שטיפה, עובר פה שטיפה, היום דורשים שתי מכונות שעבור פעמיים שטיפה, יוצא מהמכונה, נשטף בזרמי מים, לאחר מכן מכניסים לצנטריפוגה שמוציאה את המים, נארז בסקיות וקום, לקנות רק אריזות שבאים עם הכשר מעולה, וזה בחזקת נקי ולא טעון שטיפה. טוב תמיד הצצה קלה, לפעמים איזה זבובון נכנס. לפני כמה זמן מצאנו באחד מהחברות חיפושית משה רבנו, אדומה, יפה, אבל זה מקרה שקורה, אז הסתכלות כללית אם יש איזה משהו זר. בימינו יש גם בארצות הברית, יש לנו חברת פזטיב, שמגדלים את הירקות בחממות במקסיקו, מובילים את הירקות לארצות הברית, שם זובר שטיפה במכונות גדולות משוכללות, וזה בחזקת נקי, ואפשר להשתמש רק עם הצצה כללית. ישנם היום הרבה מפעלים, בכל סופרמרקט מוכרים ירקות שטופים, ובפרט בחוץ ארץ, מפעלים שלא נמצאים תחת פיקוח, ומצויים שם חרקים. לכן רק ירקות שטופים שנמצאים תחת פיקוח של ועד קשות מוסמך, שאפשר לסמוך שהירק נקי. עלים קטנים כגון פטרוזיליה, כוסברה, שמיר, מנטה, רוזמרין, טרגון, יש שם שפע גדול של עזבי תבלין, אלו יכולים להיות מאוד נגועים וקשה לנקות אותם באופן יסודי. יכולים להיות כל החרקים שראינו בחסה, פה לדוגמה אנחנו רואים שקית של מנטה שבא ממרוקו, רואים אחרי שהוציאו את הירק מהשקית כמה חרקים נותרו בשקית. כאן אנחנו רואים מנהרות של זבוב המנהרות בפטרוזיליה. לכן, אם יש אפשרות להשיג ירקות מגידול מיוחד, רצוי להשתמש רק בירקות מגידול מיוחד, להשרות את זה במים ומעט חומר ניקוי, ואנחנו מפרקים את החבילה, משרים במים ומעט חומר ניקוי, ולאחר מכן שוטפים היטב, כל פעם לוקחים כמה גבעולים, ושוטפים אותם היטב תחת זרם מים חזק. אם אין ירקות מגידול מיוחד, קשה להגיע ל-100%, לכן אנחנו מסתכלים על העלים אם יש בהם רימות של זבוב המנהרות. אין זבוב המנהרות, אנחנו משרים את העלים בתוך מים וחומר ניקוי, לאחר מכן לוקחים כל פעם כמה גבעולים, משפשפים אותם איתם מכל הצדדים עם מים וקצת חומר ניקוי, משפשפים היטב, לאחר מכן שוטפים אותם טוב, והיות וקשה להגיע למחוז, לאחר מכן לקצץ אותם דק דק בבלנדר, ואז אפשר להשתמש בהם. פטרוזיליית שורש, השורש בחזקת נקי, הפטרוזיליה כמו פטרוזיליה רגילה. כל עלי התבלין, כמו שהזכרנו מקודם, טרגון, שיבה, יכולים להיות מאוד נגועים וקשה לבדוק אותם. רוב העלים האלו אנחנו מעוניינים בטעם ולאו דווקא במראה, כגון שיבה, אנחנו מעוניינים בטעם של העלים. והעלים יכולים להיות מאוד נגועים, או שאנחנו רואים פה חרקים שחורים, נראה אותם בהגדלה. לכן, העלים האלו מומלץ להשתמש רק בתמצית. אני רוצה תה עם שיבה, ננה, מנטה, אני שוטף את הירק
שטיפה רגילה, מבשל את זה בכלי נפרד ומסנן את זה דרך מסננת בד, אפשר להשיג היום בחניות מסננת, קוראים לזה מסננת לתבלינים, הכוונה לעלי תבלין, אני מסנן את זה, אפשר דרך בד, נייר פילטר, ואני משתמש רק בתמצית, תמצית נקייה בלי שום קושי. אפשר לעשות כמות גדולה ולהקפיא אותה, לעשות קוביות קרח בטעם פטרוזיליה, קוביות קרח בטעם כוסברה, וכל פעם לפי השימוש להוסיף את זה לתבשיל. שמיר הוא אחד מהירקות הבעייתיים ביותר. שמיר יש בו הרבה טריפסים קטנטנים. כבר בספר כנסת הגדולה לפני 350 שנה הוא כותב שאם לוקחים ככה חופן שמיר, מנערים אותו חזק, אני דופק ככה יד על יד, על משטח שחור, נהיה שחור בעיניים. מאות חרקים נופלים. לכן שמיר להשתמש רק מגידול מיוחד, או לפי היצעה שאנחנו נותנים, לטוף את זה או לבשל ולסנן. כאשר התחלנו לתת שיעורים, לפני כ-30 שנה, אז עוד לא היה לנו תמונות, היינו קונים ירקות, מביאים לשולחן ומרים. זו לא השיטה אידיאלית, כי המאזין הראשון רואה את החרק, השני כבר שם את האצבע על זה, השלישי מתחפש איפה החרק, ואנחנו כבר מדברים על ירק אחר. אבל השמיר היה מאוד חסכוני. היינו מביאים חבילה של שמיר לשיעור, מנערים, מרים את כל החרקים. לאחר מכן, מביאים את זה לעוד שיעור ועוד שיעור, כל פעם יצאו עוד ועוד חרקים. עוד שיטה להשתמש בירקות עלים, כגון שמיר, אבל זה יכול להיות לפטרוזיליה, לכוסברה. אני לוקח בד או נייר, כמו על בד, יש שם אפשר להשיג לחניות, גם חניות של חומרי עבודה, מקונים גלילים כאלו, זה משמש לניקוי. אני עוטף את הירק, סוגר אותו היטב, מקפל את הקצוות, סוגר עם גומי וכדומה שזה לא ייפתח, ואת זה אני שם בתבשיל, הטעם יוצא, הירק והחרקים נשארים בנייר, ואת זה אני זורק. אפשר גם לתפור כיס בד מיוחד למטרה הזאת, אני שם את הירק בפנים, סוגר את הכיס בד, שם את זה בתוך התבשיל, הטעם יוצא, אחר כך מנקים את השקית ושוב משתמשים בה. יש ארצות שמוכרים מה שנקרא גורמה בג, שקית בשביל עלים כאלו, אותה מטרה, אבל הבד עשוי כמו רשת, וחרקים יכולים לעבור. לכן נשתמש רק בבד צפוף. עלי תבלין מיובשים. מוכרים היום עלי תבלין מיובשים, כיום פטרוזיליה, כוסברה, שמיר, מנטה, אורגנו וכדומה. העלים האלו לא עבר עליהם 12 חודש, העלים האלו עוברים ייבוש בתנורים. ישנם ארצות שמייבשים בשדה פתוח, וזה יותר בעייתי. אבל כרגיל זה מיובש בתנורים, ונראה את אופן השימוש והאופן שמותר להשתמש בו. יש כל מיני גדלים, הירקות האלו עוברים שטיפות במכונה, עוברים ייבוש בתנורים גדולים משך שעתיים, לאחר מכן עוברים מיוח, זה עובר מברשות כאלו שכדי להסיר את הגבעולים, לאחר מכן זה עובר סינון, הפרדה בין גדלים. הירקות האלו אין מגידול מיוחד, כשמגיעים למפעל הם נגועים, אבל היות וזה עובר כמה תהליכים במפעל, החרקים מתייבשים, רובם כבר לא שלמים, משתמשים בזה אחר כך בתבשיל או בירבו בסלט, שהחרקים בדרך כלל כבר מתפרקים ומותר להשתמש בזה. אבל ביחסון ממושך זה יכול להטליע מחדש על ידי חרקי מחסן. זה ג'וקים חומים או תולעים לבנים שעושים קורים דביקים, לכן לפני השימוש לשטוח על צלחת ולהתבונן אם אין פה חרקים גדולים. עבור משגחים במפעלים
אנחנו מביאים בספר עצה להרבב את זה עם אלכוהול ולראות מצב למעלה, אז אני יכול להרבב רק מדגם ולא שייך בבית להרבב את כל הכמות. משפחת הקרובים, כן, זוהי משפחה בעייתית שצריך זהירות. הקרוב נראה תמים, הרבה אנשים אומרים לו קשה, סגור היטב, מי יכול להיכנס כאן, ופשוט לא יודעים איך הקרוב גדל. הקרוב גדל בתחלה פתוח ולאט לאט הולך ונסגר, כל פעם נסגר יותר, עד שבסוף יש לנו את הראש קרוב אותו אנחנו אוכלים. בינתיים הרבה חרקים יכולים לחדור פנימה. גם קרוב אדום אנחנו רואים אותו פתוח ובסוף נסגר, לכן יכולים להיות חרקים רבים בפנים, בעיקר טריפסים. טריפסים אמרנו הם צנועים, אוהבים להתחבות, ויכול להתחבות בין העלים ובין הכפלים. אמנם נראה שהקרוב מהודק היטב, בשביל טריפס לעבור בין הלה ללה זה כמו בשבילנו התקרה הזאת, ויכול לעבור בקלות, לכן יכול להיכנס עד לפני ולפנים. שהטריפס צעיר הוא בצבע קרם, משתלב עם צבע של הקרוב. לפעמים אפשר למצוא כאלו סימני מציצה שמומחה יכול להבחין שיכול להיות סימן של טריפסים. פה למושג גידלנו את זה, אנחנו רואים פה את הטריפס, רואים כמה שהוא קטן. כפי שאמרנו, הם יכולים לחדור עד לפני ולפנים, לכן כל עלים חייבים בדיקה. פה לדוגמה אנחנו רואים כרוב סגול שכבר הורדנו הרבה עלים, ופה אנחנו רואים נקודה לבנה. נגדיל את זה, אנחנו רואים פה טריפס בהגדלה. בקרוב אדום יש בעיקר טריפסים לבנים. בעיה שנייה שיכול להיות בקרוב, זו תולעת גדולה. היא מחרסמת, עושה נקב וחודרת פנימה. את זה רואים היטב, אבל צריכים להתבונן. לפעמים בקרוב יש כאלו שלפוחיות לבנות שזה לא סימן שנגיעות. זה פגם גידול ולא סימן שנגיעות. בעבר הברירה בקרוב הייתה לבדוק מול האור. זו בדיקה קשה. צריכים לבדוק בכל הכפלים. פה אנחנו רואים פה מלא כפלים. הטריפס הלבן אפשר להבחין בו רק כנגד האור, ואז הוא מקבל כזה צבע אפור. אבל צריך לבדוק כל כפל, כל פינה, וזו בדיקה קשה. לכן, אפשר להשתמש בקרוב בשני אופנים. או להשתמש בקרוב מגידול מיוחד, לבדוק ארבע עלים ראשונים מול האור, לראות אם יש טריפסים. אם אין, אפשר לסמוך שהקרוב נקי, ויש המאדרין לטפל גם בקרוב מגידול מיוחד, כמו שניתן עצה לגבי קרוב מגידול רגיל. קרוב מגידול רגיל זהו הירק היחידי שאנחנו ממליצים שאפשר להשתמש גם ירק מגידול רגיל. בניגוד לחסה פטרוזיליה, שיש שם זבובונים ירוקים, יש שם זבוב מנהרות, בקרוב יש לנו רק את הטריפס ואת הפרודניה, זוהי התולעת הגדולה. לכן יותר קל להשתלט על ניקיון הקרוב. שתי שיטות לנקות את הקרוב. אם אנחנו מעוניינים בקרוב לבישול, למילוי, להחמצה, דיינו לא מפריע לנו שעלה יתרקח, שיטה אחת. אם אנחנו מעוניינים בקרוב לעשות סלט, רוצים את העלים פריחים, שיטה אחרת. אם לא מפריע לנו שעלה יתרקח, אנחנו לוקחים קרוב, אנחנו מדברים קטע על קרוב מגידול רגיל, מוריד את ארבעת העלים הראשונים ומסתכל אם אין נקב. כמו שראינו מקודם, נקב של תולעת גדולה, יש נקב, אני חותך עד סופו. אין נקב, אני מקפיא את הקרוב בהקפאה עמוקה למשך
48 שעות לפחות, אפשר יותר, משאיר את זה ליומיים במקפיא, עדיף לשים בשקית ניילון, לאחר מכן אני מוציא את הכרוב, מפשיר אותו, מספיק חצי אפשרה, מפריד את העלים, העלים יוצאים גמישים, רכים, הכפלים נפתחים, ואני שוטף היטב כל עלה ועלה, תחת זרם מים חזק, להקפיד שזרם המים יגיע לכל כפל, כל פינה, משני הצדדים של העלה, ועלה בחזקת נקי. מה קרה כאן? הטריפ שמנו תופס חזק. סיפרנו שפעם לקחתי עלה של כרוב, רץ הזה טריפס, שמתי אותו תחת זרם מים חזק, הוא תפס את השמאל, לא ירד, הוצאתי מהמים, שוב התחיל לרוץ, עוד פעם שמתי תחת המים, עוד פעם תפס את עצמו, ככה איזה 10 פעמים עד שבסוף אני נכנעתי. בהקפאה הטריפס מת, ואז הוא מרפא את האחיזה שלו, כמו שאנחנו רואים כאן, נופל הצידה, ואז הוא ירד בשטיפה טובה. היות והוא יכול להישאר בגומה כזאת, הוא יכול להישאר חי יותר מיממה, כי יש פה קצת חמצן, לכן להקפיא את הכרוב לפחות למשך יומיים, לפחות משך 48 שעות. כל זה כרוב שאני רוצה לבשל למעלות לחמיץ. כרוב לסלט, אמרנו רוצים עלים פריחים, אני גם כמוריד 4 עלים ראשונים, מסתכל שנקב גדול, שנקב גדול חותכים מהצופו, חותכים את הכרוב לרבעים שיקל להפריד את העלים, ואני משרה את העלים במים וחומר ניקוי, כמו שאמרנו מקודם, מעט סבון נוזלי, ולאחר 3 דקות שוטף כל עלה, להקפיד, לשטוף כל עלה בנפרד, שזרם המים יגיע לתוך כל כפל, כל פינה משני הצדדים, והכרוב בחזקת נקי. שמענו על כאלו שמורים לחתוך את הכרוב לרבעים, לשים מים וחומר ניקוי ולשטוף, אין איזה שום תועלת, כי העלים צמודים זה לזה, ואין אפשרות לשטוף את הטריפסים. עוד אפשרות להשתמש בכרוב, אפשר להוריד 4 עלים ראשונים של הכרוב, להסתכל שנקב, לקצץ אותו לחתיכות של מקסימום חצי סנטימטר, להפריד ביניהם, לא להשאיר אחד על השני, להפריד בין כולם, להשרות מי סבון, וכל פעם לקחת מעט, לשים במסננת עם נקבים גדולים, ולשטוף היטב תחת זרם מים חזק מכל הצדדים, ככה כל פעם כמות קטנה, ואז אפשר להשתמש. מה עושה מי סבון? אנחנו רואים פה סיב בד, ולכלוך שומני נצמד אליו. המולקולות של הסבון תוקפות אותו מכל הצדדים, מפרידות את הלכלוך השומני, שטיפה טובה מורידה את הסבון, ובד נקי. לחרקים יש ברגליים כי אין שמן שמצמיד אותם. סבון ממיס את זה, ועל ידי שטיפה טובה הם יורדים. כרוב סבוי, זהו כרוב מאוד מפותל, מאוד נגוע, פה מגיעים גם הזבובונים הירוקים של החסה, לא מומלץ להשתמש בו. הכרוב תמיד היה נגוע, ויהודים ידעו לבדוק. בספר שימושה של תורה, הוא מספר שהוא היה במרמרוש, בהונגריה, לפני מלחמת העולם השנייה, היו רגילים לכבוש כרוב לצורך החורף, אז לא היה גידולים בחורף שלג, היו מגדלים בקיץ, כובשים ושומרים לחורף. היו עושים כרוב כבוש. הוא כותב שאנשים היהודיות יושבות ובודקות כל עלה של כרוב פעמיים ושלוש. וכדי לזרז את עצמם היו מכריזות שכל אישה שמוצא תולעת, כולם נותנות פרוטה לצדקה לזכות אותה אישה. נשים של פעם. כרובית זהו ירק שידוע בנגיעותו, קשה לבדוק. אמנם הראש של הכרובית נראה יפה, אבל בפנים הוא מפוצל לענפים, ענפי ענפים, וביניהם חודרים חרקים קטנים, כגון טריפסים, עקריות, זבובונים, וקשה לבדוק. כאן אנחנו רואים פה הזבובון הירוק של החסה, פה טריפס,
וכשהם נכנסים בין הפרחים מאוד קשה לבדוק ולהבחין. כאשר אנחנו לוקחים ענף של כרובית, זה דומה לעץ. כאשר אנחנו לוקחים כרובית שלמה, יש לנו פה יער שלם. ביער יש ציפורים, יש פרפרים, יש דובים, יש נמרים, ולכן יכול להיות נגיעות רבה. הם חודרים פה בין הפרחים ומאוד קשה להבחין. כאן אנחנו רואים תולעת קטנה, פה רואים אותה מוגדלת בצד, אם היא נכנסת פה בפנים בחללים האלו, כי יהיה קשה מאוד למצוא אותה. גם כרובית קפואה יכולה להיות מאוד נגועה. כאן אנחנו רואים כרובית קפואה, רואים פה רק נקודה שחורה קטנה. נראה חשוד, פתחנו, אנחנו רואים פה טריפס, שרק האף שלו היה בחוץ. פורים עוד טריפס, עוד חרקים, לשנת שמיטה הביאו כרובית, מבלגיה אמרו שם נקי, והנה מלא חרקים, למרות שהביאו רק את הפרחים הקטנים. לכן, בכרובית מומלץ להשתמש רק כרובית מגידול מיוחד, יש טרי, תקופה קצרה בשנה, ויש היום גם כפו, שמגיע עם השגחה מעולה, אז זה בחזקת נקי. אבל כרובית מגידול רגיל, מאוד נגוע וקשה להשתמש, אבל אפשר להשתמש בקלחים העבים, להסיר את כל הענפים הדקים עם הפרחים, ולהשתמש רק בקלחים העבים, לשוט מי סבון ולשטוף טוב, זה 50% מהמשקל. כרובית קפואה מגידול רגיל, מאוד נגוע ואין אפשרות להשתמש בה באופן בטוח. לעבב כרובית על האש אינו יעיל, כבר דיברנו על זה שבספר חוכמת אדם הוא כותב, מה שנשים מעבבות את הירק על האש אינו מועיל. לכן ניקח ענף של כרובית, נסובב את זה על האש, נאמר זאת חליפתי, זאת מורתי, זאת כפרתי, זאת התולה תלך למיטה, ואני והכרובית נעשה חיים, אבל התולה תישאר שלמה בפנים. מצאתי בקונטרס מלפני כ-80 שנה, שהוא מדבר שנכנס לבית, ראה כרובית על הפרימוס, ואחר כך פתחו אותה, ראו שם חרקים חיים מסתובבים, כך שזה לא שיטה יעילה. אם כן, לסיכום, להשתמש כרובית רק מגידול מיוחד, או כפו עם הכשר מיוחד, שזה בחזקת נקי. ברוקולי, גם כדוגמת הכרובית, מאוד נגוע, פה יש גם צבע ירוק שמושך חרקים, כאן יש גם עלים, ומתחת לעלים מתחבים חרקים. לכן מומלץ כאן להשתמש רק מגידול מיוחד, לשוט מי סבון ולשטוף טוב. לחתוך קודם לפרחים קטנים ולשטוף טוב, הוא עדין בכרובית, לחתוך לפרחים קטנים ולשוט מי סבון ולשטוף היטב. ברוקולי מגידול רגיל לא מומלץ להשתמש, אבל אפשר להשתמש בקלחים, להסיר את העלים ואת הפרחים הקטנים, לשוט מי סבון, לשטוף טוב. כאן הקלחים מהווים כ-80% מהברוקולי. כאן אנחנו רואים לדוגמה, כל הטריפסים האלו היו כאן בפנים. נראה את זה מוגדל. כאן אנחנו רואים עוד דוגמה של תולעת בתוך הברוקולי, שמשתלבת יפה בין הפרחים של הברוקולי. כרוב ניצנים, אלו כרובים קטנטנים שגדלים על כלח, נגיעותם רבה, קשה לבדוק, קשה לנקות, כאן אנחנו רואים חרק 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, קשה מאוד לנקות, קשה מאוד לבדוק, לא מומלץ להשתמש בהם, בין טרי, בין כפו, אין גידול מיוחד, לכן מומלץ לוותר על זה. לבדיקה זה לבדוק כל עלי ועלי נגד האור, יש פה מאות עלים, מנה בינונית זה כמה ראשים, לכן זה לא מעשי. כרוב סיני. כרוב סיני זהו זן של כרוב, שעלים שלו מאוד מפותלים, העורקים בולטים, לכן קשה לשפשף, פה אנחנו רואים פה
מתחת לאורק רק אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד ועוד אחד, קשה לנקות. ניסו לגדל את הכלוב הסיני בחממות בגידול מיוחד ללא הצלחה. כל פעם שמגדלים זה נגוע. לכן מולץ להשתמש רק בשדרה שהיא חלקה, להסיר את כל הכפלים, להשתמש רק בשדרה ולשפשף עם ספוג. נקודות שחורות בעלים זה גם גידול ולא סימן של נגיעות. כרוב הכלח או קולורבי בחזקת נקי, בעבר שעוד לא היה כרוב מגידול מיוחד, המלצנו להשתמש בקולורבי בתור תחליף לכרוב. מקלפים אותו, מגרדים אותו, הטעם והמראה מאוד דומים לכרוב. מקלפים רואים לעתים, יכול להיות מכילה של תולעת רואים, לפעמים הוא רק מיובש בפנים. לראות אם זה סימן שנגיעות או רק התייבש בפנים. בצל. בצל ירוק, זהו ירק שמאוד נגוע וצריך זהירות. בבצל יש בעיקר טריפסים, טריפסים קטנים בצבע בהיר, שמשתלבים לרקע של הבצל וקשה להבחין. פה אנחנו רואים עוד דוגמה. הטריפס הוא קטן, אורך מילימטר, והוא משתלב לצבע של הבצל וקשה להבחין. לעתים יכול להיות רימות של זבוב המנהרות, רואים פה רימה, עושה את המכילה בפנים. לעתים רחוקות יכול להיות נגיעות פנימית בתוך החלל הפנימי, לכן רואים סדוק צבע משונה, לפתוח ולראות אם יש תולעת גדולה. מומלץ להשתמש רק בבצל מגידול מיוחד. אנחנו חותכים אותו כאן למעלה, להפריד בין העלים הירוקים לגוף הבצל, חותכים את השורש באופן כזה, שאני חותך את השורש, את מפריד את העלים, משרה את זה במי סבון ושוטף היטב. וזה מספיק. לעומת זאת, בצל מגידול רגיל לא מומלץ. אדם נמצא במדינה שאין בצל מגידול מיוחד, לחתוך גם כן את השורש, להפריד בין העלים לגוף הבצל, את גוף הבצל נחצה לשתיים ולהפריד את כל השכבות. דיינו, כמו שאנחנו רואים כאן, מפרידים את העלים הירוקים, את גוף הבצל מהשורש, חוצים את גוף הבצל ומפרידים את כל השכבות, העלים הירוקים חוצים אותם לשתיים באופן כזה, מאשרים את הכל במים ומעט חומר ניקוי, ולאחר מכן אנחנו שוטפים כל שכבה בנפרד תחת זרם מים חזק, תוך כדי שפשוף עם האצבעות, ואז מבינים למה מורידים דמעות כשאוכלים בצל. לפני שנים רבות, כשהתחלנו להפיץ את הנושא, הנה הרב גרשנקורן, הרב של קריית מלאכי, קרא לנו לבוא לראות, היה שם מפעל לשטיפת ירקות, דווקא להם מכונה משוכללת, שטפו עם מי סבון, אבל הם שמו בצלים שלמים בתוך המכונה וככה שטפו. זה הסתובב 20 דקות במכונה עם מי סבון, עם מים, אחר מכן פתחנו את הירק וראינו את הטריפסים מהלכים בפנים. לשפחו של הרב שמיד עלה להנהלה ואמר שמוצאים את המוצר הזה מהמפעל. תקופה לאחר מכן פגשתי אותו והוא סיפר לי שלמחרת הוא היה לביקורת במשחטה, שם יש גם משחטה תופות, הוא בא לביקורת, בדיוק הגיע בזמן הפסקה, והנה השוחטים יושבים בחדר שלהם, אוכלים ארוחת בוקר, ואז הוא שם לב ששוחט אחד מחזיק ביד אחת לחם, ביד שנייה בצל ירוק, נגיסה מזה, נגיסה מזה. הוא אמר לו, תביא לי רגע
את הבצל, לקח את הסכין שחיטה, פתח, וראה להם את הטריפסים בפנים. הם רצו לשחוט את הטריפסים. קרתי, או בשמו השני, לוף, בלועזית, פוארו, הוא גם כן ירק נגוע, בדרך כלל משך השנה אין מגידול מיוחד, לראש השנה מגדלים, אבל אין הבדל גדול, כי גם אותו צריך לשטוף. לא לחתוך את הקרתי לטבעות, כי פה בין השכבות יש חרקים, או לחלקים כאלו, אלא אנחנו מסירים את העלים הירוקים, פה אנחנו רואים טריפס בין השכבות, אנחנו מסירים באופן כזה את העלים הירוקים, את גוף הקרתי חוצים לשתיים, כדי לחתוך את השורש כדי שקל להפריד בין השכבות, מפרידים את כל השכבות ושוטפים כל שכבה ושכבה תחת זרם מים חזק תוך כדי שפשוף עם האצבעות, או לחילופין לשוט כל השכבות במים וקצת חומר ניקוי, ולאחר מכן לשטוף את זה היטב תחת זרם מים חזק. עירית, עירית אלו כן בצלים ירוקים דקיקים שקוצרים את העלים הירוקים, זה צומח עוד פעם ועוד פעם. החלק שנשאר באדמה עכשיו פתוח, וטריפסים אוהבים בצל, חודרים פנימה, ואין שיטה בטוחה לנקות. לכן, עירית מומלץ להשתמש רק מגידול מיוחד ללא תולעים, להשרות מסבון ולשטוף היטב. מוכרים גם כן טבעות של עירית מיובש, זה בחזקת נקי, רק לפזר קצת לראות שלא יתליע באחסון ממושך. בצל יבש, בצל יבש גם יכול להיות נגוע, בעיקר עם טריפסים. כאן אנחנו רואים, הורדנו את הקליפה, רואים פה נקודה קהה, נסתכל על זה בהגדלה, אנחנו רואים פה הטריפס מגיע גם לכאן. מאיפה הוא מגיע? מהו בצל לבן? בצל לבן, בצל ראש, הוא למעשה אותו בצל ירוק. בצל ירוק ראינו שהוא מלא אינטריפסים, מוחזק בנגיעות. גם הבצל לבן, בתחילת גידולו, הוא עם הרבה חרקים. בצל שאני זורע אותו צפוף, כותף אותו אחרי 3 שבועות, יש לנו בצל ירוק. בצל שאני זורע אותו במרחק, משאיר אותו 3 חודשים בדמה, יש לנו בצל ראש. בעלים הירוקים יש טריפסים לרוב. הבצל לאט לאט גדל, נסגר, מתדק, הצוואר פה נסגר, עלים מתייבשים ונופלים עם הטריפסים. לכן בצל קשה, סגור היטב, באופן רגיל, נקי. לעומת זאת, יש עונות בשנה שאם משאירים את הבצל הרבה זמן באדמה הוא פורח, אז כותפים אותו כשהוא עדיין בחצי הגידול שלו. זה מה שנקרא בצל חצי יבש, אז העלים עדיין ירוקים, מנענים את העלים, הבצל עוד לא סגור היטב והטריפסים בורחים פנימה. לכן בצל שלא נראה יפה, צוואר ארוך, בפרט אם בצורה כזאת, יכולים להיות חרקים. מהי הבדיקה של הבצל? לקנות בצלים יפים, חזקים, אני חותך למעלה בעומק של כסנטימטר עד 2, חותך חתך לרוחב ומתבוננים, בפרט בצל כזה עם צוואר ארוך, אנחנו מסירים את כל הצוואר ואנחנו מתבוננים עם כל הגלדים צמודים היטב, מעודק טוב בחזקת נקי. אם יש הפרש, כמו שאנחנו רואים כאן, כל המקומות שיש הפרש יכולים לחדור טריפסים. בפרט בצל בצורה כזאת, בצל חצי יבש, יש פה הפרשים, כאן יכולים לחדור חרקים, צריך לפתוח את כל הגלדים שיש הפרש ביניהם, ולשטוף אותם היטב, כדאי תוך כדי שפשוף עם האצבעות. אם כן, דבר ראשון, אנחנו מקלפים את הבצל, שוטפים אותו היטב אחרי הקילוף, חותכים למעלה,
רואים כל הגלדים צמודים, אם לא, כל המקומות פתוחים, לשטוף היטב, תוך כדי שפשוף עם האצבעות. בצל כמו תאומים, שיש פה הפרש ביניהם, להפריד ולשטוף היטב. בצל שהגיע לנו הביתה יפה, שמנו אותו בסלסלת ירקות, נשאר מאוחסן הרבה זמן, התחילו לצמוח עלים ירוקים, יכול להיות שוב נגוע. בצלים במצב כזה, להפריד כל השכבות, לשטוף היטב כל שכבה ושכבה, רצוי קודם לשוט מסבון, ואז לשטוף היטב. בצל שיש בו כן עובש מתחת לקליפה, לפעמים זה רק גם גידול, לפעמים יכול להיות פה אקריות קטנות, יצורים קטנטנים נראים כמו גרגיר יכול, לרכז את המבט על שתי נקודות קרובות ולראות אם המרחק ביניהם משתנה. זהו סימן שנגיעות. עם זכוכית מגדלת מיד מבחינים במה מדובר. אין הבדל בין בצל לבן לבצל סגול, תלוי במצב של הבצל. גם אין הבדל בין בצל תוצרת הארץ ובצל תוצרת חוץ. רק בדרך כלל כשמייבים בצל תוצרת חוץ, מביאים סחורה טובה, יפה, אז הוא יפה. נשאר פה מאוחסן זמן ממושך, יכול לתליע. בצל שמתחיל להירכב, יכולים לבוא זבובים, לטיל ביצים, יוצאות רימות לבנות, אלו יותר ניכרות. אם הבצל ממוסמס, להתבונן, אם יש שם רימות, לקחת כל שכבה, להסתכל מול האור. שבבי בצל, מייבאים שבבי בצל בתור תבלין, החרקים שהיו בשדה אנחנו כבר לא חוששים אליהם, אבל לפזר ולהסתכל אם אין חרקים ביניהם. סלקלים, או זה גם מכונה סילקה, פזית, מנגולד, זהו ירק גם כן מאוד נגוע, יכול להיות חרקים כמו שאנחנו רואים פה, זבובונים קטנים, מיובשים, מצוי מאוד רימות של זבוב המנהרות, כמו שאנחנו רואים כאן נגד האור, ורימה בפנים, כאן הוצאנו את הרימות, רואים אותם ליד השבילים, קשה לבדוק את הירק הזה, לכן מומלץ להשתמש רק מגידול מיוחד. אדם נמצא במדינה של גידול מיוחד, יש שני סוגים של עלי סלק, יש שם דקיקים וקשה לשפשף אותם, לא מומלץ להשתמש. יש עלי הוא יותר עבה, לשרות אותו מי סבון, לשפשף כל עלי משני הצדדים, להגיע לכל כפל, כל פינה מתחת העורקים, ולשטוף היטב ולהתבונן בעלי אם אין מנהרות, אם אין חרקים שנותרו על העלי. תמים שחורים חומים כעל העלים, זה גם גידול ולא סימן של נגיעות, זה יכול להיות גם בירק מגידול מיוחד. עלי בייבי, אלו עלים קטנים מסוגים שונים שמרבבים אותם, קשה מאוד לבדוק אותם, קשה מאוד לנקות אותם, מצוי בהם נגיעות ולא מומלץ להשתמש בהם. יש לפעמים לעתים רחוקות מגידול מיוחד, אבל גם קשה לשטוף אותם ולנקות אותם. תרד, גם מומלץ להשתמש רק מגידול מיוחד, לשלוט מסבון ולשטוף טוב. אם אין גידול מיוחד, יש שני סוגי תרד. בארצות הברית מצוי תרד עם עלים דקים, שמאוד מצוי שם זבוב מנהרות בפנים. בארץ בדרך כלל מגדלים זן שיותר עבה, אבל גם כן יכול להיות חרקים, לשוט מסבון, לשטוף טוב תוך כדי שפשוף עם ספוג וכדומה, בפרט בצד התחתון, איפה שיש עורקים בולטים. מוכרים גם תרד כפו, מגיע בדרך כלל כמו מדליונים כאלו, קצוץ, חתיכות גדולות, קשה לבדוק,
לא מומלץ להשתמש, רק אם זה תחון דק דק כמו חול, אז יש להניח שאם היו חרקים הם התבטלו. תרד מיובש, אפשר להשתמש במיובש הדק, לפזר ולהסתכל שלא באו חרקים חדשים בזמן היחסון. עולש או צ'יקורי, הוא גדל כירק פתוח, מאוד מפותל, מאוד נגוע, לא מומלץ להשתמש. לאחר מכן לוקחים את השורש שלו ומגדלים אותו בחממות חשוכות, יוצאים לבבות עולש שהם די נקיים, להתבונן, להפריד את העלים ולהתבונן אם רואים איזה נגיעות. לעתים רחוקות יכול להיות רימות של זבוב המנהרות, אבל זבובונים, טריפסים עלולים להיות, לשטוף טוב ולהתבונן שעלים נקים, זלים חלקים, בהירים, קל לראות. סלרי. סלרי מפוצל, קלחים צמודים, חרקים יכולים להיצמד פה על הקלח, רואים את זה מוגדל בין ההפרשים, פה רואים אכילה של חרק. רימות זוב המנהרות מאוד מצויות בעלי הסלרי, רואים בהתחלה שבילים דקיקים, לאט לאט מתרחבים, פה התולעת יוצאת כבר החוצה. יש גם כתמים שהם גם גידול ולא סימן של נגיעות, כמו שרואים פה את הכתמים השחורים. סלרי בין מגידול מיוחד, בין מגידול רגיל, אנחנו צריכים להפריד את כל הקלחים. מפרידים ביניהם, מפרידים את העלים עם הענפים הדקים. ירק מגידול מיוחד, אנחנו נשרה את העלים במי סבון ולשטוף אותם היטב היטב. ירק מגידול רגיל לא מומלץ להשתמש בעלים. עכשיו את הקלחים, בין מגידול מיוחד בין מגידול רגיל, אנחנו משרים אותם מסבון ומשפשפים לכל האורך עם ספוג, נברשת ניילון, מנקים חיצונית. בארצות הברית מצוי רימות של זבוב המנהרות גם בקלחים העבים. בארץ לא מצאנו. Here we go. Here he is. You want to come closer? Here he crawls. I'm going to take a toothpick. I'm going to touch him. So he's going to start moving. Now he moves. Now you can see him crawling. Celery shoresh. העלים נגועים כמו סלרי רגיל, הקלחים כאן חלולים וחרקים יכולים להיכנס בפנים, לכן כאן לא מומלץ להשתמש בקלחים אלא רק בשורש. השורש בחזקת נקי ולא חייב בדיקה. עם כל זה אנחנו בין כך מקלפים, הצצה קלה, אמרנו מי שמציץ לא נפגע, אני מסתכל, הכל לבן יפה, אין בעיה. אני רואה פה כבר כתמים קיים, זה כבר חלרות, נגיעות, נתבונן היטב, זה לא סתם כתם, אלא אלו מחילות. נפתח, יכול להיות הפתעה לא נעימה, דבר לא שכיח, עברים דברים מוזרים להתבונן.